שלום חבר'ה וברוכים הבאים לטקס פרסי טופ גיק לשנת 2014. גם השנה אספנו את כל המעמדים המובילים בקטגוריות השונות והתבססנו על חלק גדול מהסרטונים שעלו לערוץ שלנו בשנה שחלפה. גיימינג, קולנוע, טלוויזיה, אינטרנט, כל מה שהיה מעניין השנה וראוי לפרס נכנס לתחרות. אתם בחרתם את הזוכים שלכם ואנחנו בוחרים את הזוכים שלנו. כן, אז בלי הקדמה ארוכה מדי. מוכנים? יצאנו לדרך. שנת 2014 הייתה שנה מאוד טובה לקולנוע, בתי הקולנוע זכו לפריחה מחודשת, למרות מחיר הפופקורן הגבוה והעובדה שכמות הזמנות הסרטים בספריות ה-VOD השונות הרקיעו שחקים. זו הייתה שנה מצוינת לגיקים במגוון רחב של סרטי מדע בדיוני, והנה המועמדים לסרט המדע של השנה. מפוצלים. Our society can survive is for each of you to claim your rightful place. Today you will take a test. that will help you discover who you truly are. קצה המחר. You see, this isn't the first time. And we've had this conversation. כוכב הקופים. We don't mean any harm! רובוטריקים 4. All the way! You guys have never seen a truck like this before. Dad, you can't keep spending money on junk. I don't think it's a truck at all. I think we just found a transformer. בין כוכבים. We must confront the reality of interstellar travel. Marv. I love you forever. I'm coming back. והזוכה שלכם עם 35% מהקולות הוא רובוטריקים 4? למה? למה? אם אתם תמשיכו לתת לו פרסים, הוא ימשיך לעשות את הסרטים האלה. After all we have done, humans are hunting us. But I fear we are all targets now. What is that? Who sent you here? טוב, ומה הבחירה שלך? אתה חושב שהבחירה של הקהל הייתה רע בגלל שרובוטריקים זה סוג של מותג וכשהם צריכים לבחור מבין המועמדים אז אמרו לעצמם יאללה? בכנות אני חושב שהם לא ראו חלק מהסרטים שהיו שם כי רובוטריקים הוא באמת מותג ואנשים הולכים לראות את הרובוטריקים. מה אנחנו בחרנו? מה את היית בוחר? אני יודע מה אני הייתי בוחר. אני נורא ברור. כן? כן. אנחנו בחרנו בקצה המחר. קצה המחר, נכון, כן. אנחנו שנינו מאוד מאוד התלהבים מקצה המחר. זה סרט שזכה לקידום מאוד מאוד רע, אני חושב. הטריילר היה נוראי, זה בדיוק בא אחרי... הטריילר היה נוראי, לא גרם לי לרצות את הסרט. אני מאוד אהבת, הטריילר היינו ראיתי את הפריוויו של 25 דקות מהסרט. כן, את ראית הפריוויו. לפני, כן, נכון. הטריילר היה לו משהו, גם זה הגיע בדיוק אחרי אובליביאן, שהיה סרט אחר מדע בדיוני עם טום קרוז, שהיה סרט די רע, אני חושב ששנינו יכולים להסכים. וזה היה סרט מדע בדיוני מצוין, אם לא ראיתם, מאוד מאוד... אני יכול לראות מה גם שהוא נורא נורא הזכיר סוג של גיימפלי של משחק. אני הרגשתי כאילו יש לי צורך אז, וגם אמרנו את זה לא פעם, לקחת שלט ולקחת חלק פעיל במשחק. לא ברור לי למה לא יצא משחק לסרט הזה. קדימה, חברות את המשחקים. זה כאילו הסופר פאוור הזה קוויק סייב. Come find me when you wake up. גם השנה סרטי אנימציה הציגו אנימציה מדהימה ועלילה מרתקת, לא יכולנו למצוא סרט אחד שבוגרים לא היו יכולים ליהנות ממנו גם ללא הילדים, שזה מעולה. אז הנה המועמדים בקטגוריית סרט האנימציה של השנה. שישה גיבורים. We're under attack from a super villain, people. Come on, go, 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 go. I am not fast. Yeah, no kidding. So a man in a kabuki mask attacked you in balloon man. אוקיי,
סרט לגו. My fellow master builders. Hello. Lord business plans to end the world as we know it. There is yet one hope. The special has arisen. I know what you're thinking. He is the least qualified person to lead us. And you are right. הפינגווינים ממדגסקר. Are you my family? You don't have a family and we're all going to die. What? What's the matter with you, Kowalski? Who grew up to become masters of disguise, espionage, and aerial assault. Follow me, boys! We're going in hot! No one likes to show off, Private. הדרכון הראשון שלי, שתיים. We really gotta work on your solo gliding there, bud. Toothless. You're pouting, big baby boo. Well, try this on. Oh, you feeling it yet? Yeah, yeah, you wouldn't hurt a one-legged. הקופסונים. Welcome to the magical world of the box trolls, where one lucky boy lives happily with his unusual family. והזוכה שלכם עם 37% מהקולות, שישה גיבורים. Top of the world, on top of it all, trying to feel invincible. I wasn't terrified of heights, I'd probably love this, but I'm terrified of heights, so I don't love it. What's wrong with you? Low battery. לא מפתיע, אבל אני יודע, יש את הקטע הזה גם בתשים לב בהרבה מאוד טקסים, לא שאני חלילה באה להגיד משהו לקהל, אבל הרבה מאוד טקסים שתמיד זוכרים את הסרטים האחרונים. כן. נכון. בכל מקום שקשור לאנימציה והכל. היא כאילו נהנית נורא מסרט, עבר קצת זמן נרגע, ועכשיו נהנית מסרט חדש, אז אתה זוכר אותו יותר טוב כנראה. שישה גיבורים זה הסרט הגיקי של השנה לחלוטין, גם מבחינת אנימציה. סרט נפלא ומקסים, אפילו מייק מסכים איתך. נכון. כן, גם קיבלנו, יש לנו בובה חדשה של ביימקס. ביימקס! לא רואים אותו, אבל... לא? בסדר, הוא שם. מה אנחנו בחרנו? אנחנו בחרנו את... סרט לגו! אני חושב שהוא היה תענוג. Because we're awesome! לא, everything is awesome! הוא היה כזה כיפי, הוא היה כל כך משוחרר ונהדר בתסריט הזוי כזה, שהיה לו גם טוויסט ממש מגניב בסוף, אני מאוד אהבתי את הטוויסט בסוף של לא נערוס. נכון, לא נערוס לך, למי שלא רוצו לראות, הוא טוב גם בגרסתו המדובבת. הכל סבבה! והשחקן הראשי, זה שעושה את הגול הראשי, זה קריס פראט, שאז לא הרבה ידעו מי זה. ואחרי שומרי הגלקסיה, כולם יודעים מי הוא, כן. בפארק היורו החדש הוא גם כן זה. בקיצור, זה היה סרט מצוין, נהדר, כיפי, מצחיק ונפלא. אז שישה גיבורים שלכם, סרט לגו שלנו, ולקטגוריה הבאה. וכמו שזו הייתה שנה נפלאה לקולנוע, היו גם לא מעט סרטים שאולי עדיף אם היו שוכחים את התסריט שלהם באיזה מגירה נידחת. זו בהחלט הייתה שנה נפלאה לקטילות יפות בפינת ביקורות הסרטים שלנו. אז הנה המועמדים לפרס הסרט הגרוע של השנה. הבלתי נשכחים שלוש. We were close once. We started this whole expendables thing together, but we had a falling out. What are you gonna do? Reload. Pompeii. המבול. My father said that one day, if man continued in his ways, the creator would annihilate this world. Can it not be averted? He speaks to you. You must trust that he speaks in a way that you can understand. הצורך במהירות. They took everything from me. I do not fear. For you are with me. All those who defied me shall be ashamed. Robocop. What kind of suit is this? It's not a suit. It's you. What the hell did you do to me? Make him more tactical. Make him look, let's go with black. והזוכה שלכם עם 23% מהקולות, המבול! I saw water. Death by water. That's our new life. A great flood is coming. We build a vessel to survive the storm.
to build an ark. ראסל קרו, זה, את לא תשכחי לו את זה שהוא שר באיזה, אה? לא. ג'בר. לא מפתיע, המבול. זה היה באמת סרט מעצבן ורע, בעיקר לקהל יהודי, אני חושב. אחת הביקורות הפתלות שלנו, למרות שדווקא הביקורות בחול אהבו, אבל אתה יודע... כן, כן, קהל ישראלי שגדל על התנך, ישב וראה את הסרט הזה, פשוט היה מבולבל לגבי למה? לא כולם, אגב, היו כאלה שמאוד מאוד אהבו את האינטרפרטציה. הזוכה שלנו, הדעות חלוקות, אני חושבת שאנחנו יכולים לבחור במעמדים שניים. אני חושב קהל המבול. המבול בהחלט פשוט עצבן אותי נורא. הוא פשוט היה סרט מעצבן, זה העניין. בגלל זה אני הולך על המבול, מה את? אני הולך על פומפיי, שראינו אותו בעל מסך איימקס, ואז אמרנו לעצמנו, לא בזבוז של כסף וזמן על מסך איימקס? זה בזבוז של מטר מרובע. פומפיי, לקחתם סיפור פומפיי, סיפור כמובן אמיתי, לא הסיפור של הסרט עצמו, אבל כל מה שקשור להתפרצות הרגש, ולעיר נחרבת, יכולתם לקחת פה ולעשות סיפור מדהים. הם בחרו לעשות טיטניק גרסת הרגש. אני לא יודע. היא אשת אצולה, והוא לא... בקיצור, אם נורא בא לכם לא ליהנות מסרט ששעה וחצי, לכו תראו את פומפיי, ואם לא נשאר לכם סרט אחר לראות בספריית ה-VOD שלכם או בוידאומט. תוותרו עליו בכל זאת. כן. ומסרט גרוע בקטגוריה כללית, אי אפשר להתעלם לז'אנר סרטי האימה, שזו הייתה בעיניי אחת השנים הגרועות שלו. אחרי ש-2013 הייתה שנה טובה לאימה עם רימק עם מוקרי, ומי מפחד מהזאב הרע שעדיין עכשיו בינינו לדעתי אחד הסרטים הטובים של השנים האחרונות, הגיע 2014 וחירבשה הכל. ובכלל לא מצינו סרטי רוחות, די עם זה. אז הנה מעמדים בקטגוריית סרט האימה הגרוע של השנה. פעילות על-טבעית המסומנים. This is some black magic stuff. Hey. She's got pictures of you. How does she have pictures of you? עמוק למעלה. Slow and steady, yeah? I think I'm stuck. Just breathe with me, please. It's okay. What was that? התיאור 2. This is your emergency broadcast system announcing the commencement of the annual purge. At the siren, all crime, including murder, will be legal for 12 hours. All emergency services will be suspended. Your government thanks you for your participation. Annabelle. I like your dolls. My husband's coming back. Just take whatever you want. Just get out. והזוכה שלכם עם 36% מהקולות הוא אנאבל. לא מפתיע. לא מפתיע, אבל גם שוב, סרט האימה האחרון שדיברנו עליו, אנחנו חושבים שהייתי... אני חושב שהיינו בוחרים במועמדות אחרת. כן, מה אתה בוחר? אני חייב להגיד שלי לא יצא לראות כמעט אף אחד מהסרטי אימה. את אנאבל את ראית. כן, האמת שראיתי כל הסרטים שמועמדים בקטגוריה, זו גם הסיבה שבחרנו אותם. אני בוחרת בפעילות על-טבעית מסומנים. כמעט שכחתי ממנו. היא כבר נמאס. לא, גם היה מוגדר בשנה, נכון? כן, יחסית. די. די, תפסיקו עם הדבר הזה. הראשון... בכלל! הגיע הזמן להגיד מספיק עם כל סרטי הרוחות ב-2013, זה לא, זה כאילו פעם פוטג' אבל זה עדיין גוסט, זה כאילו פארנורמל אקטיביטי אחרי הכל. די. באמת די. כמה אפשר? די, אנחנו לא מפחדים מרוחות, זה 2015. So what's gonna happen to him? He won't be Jesse anymore. Where did he go? Oh my god! רגע לפני
לפני שנכריז על הזוכה בתור הסרט הטוב של השנה, לא פסחנו גם על סרטי האקשן שמילאו את המסך שלנו השנה, באפקטים מדהימים, שהטובים שבהם לא רק הסתפקו בפיצוצים, הם נתנו לנו גם תסריטים נפלאים. והנה המועמדים לסרט האקשן הטוב של השנה. ג'ון וויק. It's John Wick. You working again? No, just sorting some stuff out. Task your crew. How many? As many as you have. הרץ במבוך. Not like the others. You're curious. But if you want to stay here, I need to know that you're going to follow the rules. Godzilla. In 1954, we awakened something. Well, there's nuclear tests in the Pacific. Not tests. They were trying to kill it. בתוך הסופה. משחקי הרעב אורבני חקיין אחת. והזוכה שלכם הוא משחקי הרעב. I want everyone who's watching to lay down their weapons now. You're alive. PETA is the capital's weapon, the same way you're ours. You will rescue PETA at the earliest opportunity, or you will find another Mockingjay. משחקי הרעב, אורבני חקיין אחת. חקיין אחת, כן. הוא היה טוב, הוא הרגיש כאילו, רגע, אבל איפה שתיים אמור להגיע? מה זה נגמר עכשיו? אני חייב להגיד שסרטים שהם חלק אחת צריכים להיגמר ככה. הם צריכים לגרום לך להגיד, אבל, ואז אתה הולך לראות את שתיים. למרות שזה הפך להיות קטע כזה, כמו שעשו עם הארי פוטר וכמו שעשו עם כל מיני סרטים שפשוט... עוד סרט אחד מותר לסדרה הזו, מה נעשה בלי קאטיס ופיתה אחרי זה? איי. נעבור לסמבוסק. מה, לא אמור לצאת אבל עוד ספרים? או שזהו, נגמרה הסדרה? זו טרילוגיה. ימצאו דרך. ועכשיו, הקטגוריה שכולנו חיכינו לה, הסרט הטוב של השנה. הקטגוריה הזאת תוכלו למצוא מועמדים מז'אנרים שונים, וזה היופי בשנה הזאת. והמועמדים הם... ספיידרמן המופלא 2. Every day I wake up knowing that the more people I try to save, the more enemies I will make. And it's just a matter of time. Before I face those with more power than I can overcome. סרט לגו. Who are you here to see? I'm here to see your butt. Oh my gosh! Pow! Wham! First try! שומרי הגלקסיה. themselves the guardians of the galaxy. החבובות מבוקשות. And now you guys have all the freedom you want. What? When do I do the indoor running of the bulls? I can't watch. שישה גיבורים. Hello, I am Baymax. Tadashi programmed me to heal the sick and injured. ההוביט קרב חמשת הצבאות. Plan long in the making. These bats are bred for one purpose. For war. Leave Sauron to me. והזוכה שלכם עם 37% מהקולות,
שומרי הגלקסיה! זה גם הזוכה שלנו, אני חושב. זה ללא ספק הזוכה שלנו. אחד הסרטים הכי כיפים של השנים האחרונות, אני יצאתי ממנו באושר מוחלט, I am Groot. היה בו כל כך הרבה דברים כיפים. מאז יצא לי לראות אותו עוד פעם אחת, ובצפייה שנייה... ואפילו טוב יותר. לא, אתה פתאום מרגיש שהחלק הראשון קצת קצת איטי, החלק הראשון טיפה צולע, אבל פתאום איכשהו נכנס לעניינים, זה זורם, זה פשוט סרט תענוג. שנת 2014 הייתה שנה מצוינת לגיימינג, עם כותרים חדשים, גרפיקה נפלאה של הדור החדש והרבה שעות של ישיבה מול המסך. יש לא מעט קטגוריות בנושא, אבל בחרנו להתמקד בחשובות שבהן השנה, ונתחיל דווקא עם האכזבות. והמעמדים בתור המשחק הגרוע של השנה הם... The Crew! Assassin's Creed Rogue. Once an assassin, now their pursuer. I must destroy those who I once called brother. The air is still, and I am a hunter. Watch Dogs. In this city, only a few can move outside the system. Some are friends, some are enemies. Sometimes you won't ever know. Hey! Clara Lyle. A dangerous wild card, but she's the best hacker I know. You can't get to places they can't. Their security will detect the intrusion, but by then, it will be too late. Rise, the son of Rome! The Emperor and Commodus have made enemies. So many enemies. Everyone who opposes Rome has allied with them. Whilst the massive barbarian army has swarmed across the empire, wreaking havoc. והזוכה שלכם עם 29% מהקולות, Watch Dogs. Anthony Wade, a.k.a. Iraq, ex-army. He applies military strategy to gang warfare. This vigilante, that's a new kind of killer we're up against. You pick the fight, Pierce. Let's play it out. אגב, הוא הוביל רק בשלושה קולות על דקרו. ששניהם לא היו משחקים, הם לא היו משחקים גרועים. Watch Dogs לא היה משחק גרוע. די נהניתי ממנו. אני חושב שהעניין פה הוא אכזבה. ההייפ שהיה סביב Watch Dogs היה מטורף, לא ראיתי כזה הייפ הרבה הרבה זמן. אגב, אותו דבר כולל The Crew, וההייפ של Watch Dogs זה היה באמת קצת יותר מההייפ של The Crew, ובגלל זה אני חושב שהם זכו לתואר הזה. אז אם אנחנו צריכים לבחור זוכה לעומת קריאת הקהל? Watch Dogs. Watch Dogs. למרות שאת יודעת מה? לא. לא, אני הולך על The Crew, כי Watch Dogs בכל זאת שיחקתי ושיחקתי הרבה, וThe Crew שיחקתי, ואז נמאס לי נורא נורא מהר. אז אני הולך על The Crew. אני טובה למה דרייב קלאב לא נכנס לרשימה. אני גם טועה, למה? אני עובדת עכשיו את זה. אז הזוכה שלנו! בקיצור, Watch Dogs. חבל! משחק טוב הוא לא רק גרפיקה מצוינת ואנימציה עוצרת נשימה, הסיפור הוא אחד הגורמים המכריעים ביותר שיהפכו משחק מטוב למצוין ומממוצע לגרוע במיוחד. אין ספק שהשנה היו לא מעט כותרים מעניינים מאוד, למרות שזו לא הייתה שנה חזקה בעלילות, לפחות לפי טעמי האישי. והמועמדים לפרס הסטורי-ליין הטוב של השנה הם... Infamous Second Son. You get the hang of your new symptoms, right? And of course, the only downside being that... Nope, can't think of anything. This is pretty freaking awesome. Wolfenstein The New Order. Friends and comrades. This is it. The Nazis stole our secrets. They used them to win the war. Everything they have accomplished was built upon our knowledge. South Park, Stick of Truth. The Stick of Truth has been stolen. They took Princess Keeney.
Don't let them rape Princess Keeney! He's a new kid? New kid. The new kid has a power we have yet to understand. Step forward now and fulfill your day. And fulfill your day. Your day. Far Cry 4. This was supposed to be... Well, not this. We have a party waiting for you. Assassin's Creed Unity. This morning, I was just a drop. A single drop. And soon became a river. In this river, hope was born. מהקולות? הוא? בו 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 פאר קריי 4! כמובן! שוקינג. אני חשבתי שסאוט פארק ינצח. כן. כן, זאת הבחירה שלי לבסט סטורי ליין אוף דה יר. באמת, הבחירה שלי לבסט סטורי ליין אוף דה יר, הייתי הולך דווקא על וולפנשטיין. וולפנשטיין, ניו אורדר, היה משחק שכל כך כל כך נהניתי ממנו, משחקתי בו עוד פעם, אחרי זה משחקתי בו עוד פעם, ואחרי זה תפסת אותי משחק בו עוד פעם, כי הוא פשוט היה מצוין, ובעיקר אהבתי את הדרך שהוא היה כתוב ואת הסיפור. אבל פאר קריי 4 מצוין, בחירה מצוינת ונהדרת של הקהל. כל הכבוד לקהל. ועכשיו לקטגוריה שחלקכם חיכו לה מתחילת הטקס, משחק השנה. השנה לחמנו בתקופת המהפכה הצרפתית, נלחמנו בנאצים. רדפנו אחר צילו של מורדר, הסתברנו בחלל, וחמקנו מדיקטטור מטורף שחושב ששיער פלטינה זה עדיין באופנה. אז קבלו את המועמדים לתואר משחק השנה! Shadow of Mordor. I had a family once. A wife. And a son. And I buried them along with everyone I ever knew. Assassin's Creed Unity. From this hope rose a raging flood. A tidal wave of change. And if anyone stands against that tide, tonight we will become a revolution. Destiny. I know what you're about to do. It's brave. There are enemies out here you would not believe. Far Cry 4. Wolfenstein: The New Order. What have you been up to, Blasco heads? Shooting, stabbing, strangling Nazis. והזוכה שלכם בתור משחק השנה עם 54% מהקולות. Drum roll again! Tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk! Far Cry 4 again! וואו! כן. מאוד אהבתי. האם בגלל שמדובר בכותר מוכר חדש ופופולרי, או שאתם באמת אוהבים את Far Cry 4? הוא באמת היה טוב מאוד. באמת היה משחק ממש ממש מצוין. היה, הוא עדיין, אני עדיין משחק בו. מדי פעם. אני כבר רואה את התגובות בסרטון למטה, מה עם GTA 5? לא, GTA 5. GTA 5 שזכה במשחק השנה ב-2013 חמודים.
איש הפעמיים. נכון. אגב, אם היינו עושים, חשבנו לעשות קטגוריה של הרימייק הטוב, כי יצור הרבה משחקים בגרסה מחודשת, אז הוא היה זוכה ללא ספק, אבל לא עשינו כי זה אותם משחקים. לא, הם עשו לו את ה-first person והכל מאוד מאוד נחמד, אבל זה אותו משחק, אז הוא כבר שייך לשנה אחרת. כן. משחק השנה שלנו. לטעמי, Shadow of Mordor. צילו של מורדור. צילו של מורדור, אני נורא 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 נהניתי, נשאבתי לתוכו. משחק מאוד ממכר, הנמסיס סיסטם הזה, זה היה משהו שכל הזמן גרם לי לחזור שוב ושוב, גרפיקה מטורפת, ומשחק שר הטבעות שהוא לא בדיוק שר הטבעות, לא היה בו, לא היה בו יותר מדי שר הטבעות, הוא בעיקר היה להרוג אורקים. והוא קיבל ציון די טוב, סלם. כן, הוא קיבל ציון די טוב אצל כולם. אז שם עבוד הוא משחק השנה שלנו, Far Cry 4 משחק השנה שלכם, ובואו נעבור הלאה. ואם בגיימינג הסקינה הזו גם הייתה שנה מעולה לגיימרים ביוטיוב, כל ילד שני פתח חרוץ עם חלום להיות הפיודיפיי הבא. היוטיוב התמלא בגיימפליי, ווקת'רו, ביקורות, קומנטריז והרבה פאן שקשור לגיימינג. אז למרות שהיה מאוד קשה לבחור מועמדים סופיים, נאלצנו לסמצם את הרשימה ולהרכיב את המועמדים לתואר רוס הגיימינג הטוב של השנה. והמועמדים הם... פיודיפיי. All right, I got this head and I am ready to get some eggs. No job, not oh my fucking god. Oh, I saw something! I saw something! I don't know what it is, but I saw something! Ah! What the fuck is that? What is that? Markiplier. My name is Markiplier. Ah! Ah! Good. Ah! My man! Oh. Ah! Boon is greatest tool. Ah! Ah! Shell of nerds! Oh my god! Cat on the run! So, Slender Man! More better. Oh my god! Hail him, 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 hail him! Oh. No! I will murder your face! Bonk! Oh god! Yokescast. Oh my god! Total Biscuit. Oh good lord, are you kidding me? Straight into a QTE. Jesus Christ. Immediately jumping to this. There's no context to any of what's going on. What is this? Wow, those animations. Okay. Boogie 2988. Who is that? Is there like a janitor? Is there like an overnight janitor? Ah! Ah! Nope. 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 Well, I'm not gonna beat this game, okay? And let me tell you what, it's not because I'm scared. It's because it's stupid. והזוכה שלכם עם 63% מהקולות ומשאיר את היוטיוב במרחים מאחור לא אחר מאשר כן. כן, טוב, הבן אדם אימפריה, אין... כל מילה אחרת מיותרת, אני חושבת. זה לא יאומן, בשנה האחרונה הוא צבר עוד 15 מיליון סאבים, הוא על 34 מיליון, משהו כזה. משהו כזה, כן. לא יאומן, היה עכשיו בסאוף פארק, שזה כבוד היסטרי. כל הכבוד לו, באמת כל הכבוד. מי היית בוחר בתוך ערוץ הגיימינג של השנה? אני הייתי הולך דווקא, כדי להיות מתוחכם, הייתי הולך על Total Biscuit. הוא, בניגוד לכל השאר שהיו מאוד כזה, איזה כיף, הוא כאילו עיתונאי, ממש עיתונאי, גיימינג מאוד מאוד רציני, שאני מאוד מעריך את כל מה שיש לו להגיד, ועברה עליו שנה לא קשה אגב, לא קלה, סליחה. לא קלה, כן. והוא המשיך בעבודה שלו כרגיל, וכל הכבוד לו, אז מבחינתי, Total Biscuit. אני נותנת את הכבוד המגיע והראוי לפיודיפיי. לא ספק. What? What? I have the power of Jesus in my hand. ומערוץ הגיימינג הטוב של השנה לערוץ הטוב בכלל. כאן היה לכם קלף חופשי להצביע לערוץ האהוב עליכם מכל תחום ונושא אפשריים. אין ספק שרק מיון הקולות גזל מאיתנו זמן, אבל הבחירות שלכם מעניינות מאוד. בין ערוצים מובילים בעולם יכולנו למצוא גם בחירות בערוצים מקומיים קטנים עם כמות רשומים קטנה, וזה בהחלט מעודד. למעלה מ-2,000 גולשים בחרו אותנו
אז תודה רבה. טופ גיק הוא הערוץ הטוב של השנה, אז באמת תודה. אבל מי זכה במקום השני, אחרינו? הוא עקף את פיודיפיי ב-50 קולות, אבל הוא חינני לא פחות. כן. עם 350 קולות, הערוץ שזכה במקום השני הוא גיא טיווי. גיא טיווי! אנחנו אוהבים את גיא. אנחנו מאוד אוהבים את גיא. We love you, גיא. מלצנו עליו משווים הצצה עוד שהוא היה קטן ופחות פופולרי. כן, פחות פופולרי. היום כבר סלב. אנחנו הכרנו אותו ראשונים. לא, אבל באמת, מגיע לו המון המון כבוד. הערוץ שלו מאוד מאוד התפתח, והוא עושה דברים נורא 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 מצחיקים. כבוד לג'ינג'ים! כן. אנחנו סאבים שלו, וכל פעם שעולה סרטון חדש שלו, זה סוג של ייי, עלה סרטון חדש. תמוסרי מאחוריך, תיזהר. אז כל הכבוד לגיא, ותודה לכם שבחרתם אותם. כן, זה היה בחירה... צפויה. צפויה, לא משוחד. אבל תודה לך שהיו המון המון תשובות אחרות. כן. יכולת למצוא את פיודיפיי כמפתיע. עוד הרבה מאוד ערוצים טריים יותר. מבחינתי זה אומר שאנחנו יותר טובים ויותר מצליחים מפיודיפיי. זה מה שאני לוקח מכל הסיפור הזה. אנחנו, יש לנו יותר סאבים מפיודיפיי. תודה. תודה, להתראות. ועכשיו לקטגוריה שהיינו חייבים להכניס לתחרות, תגלית השנה ביוטיוב. צפינו בכל כך הרבה ערוצים חדשים ומעניינים השנה מהארץ ומחול. כל כמה מקורים מאוד, חלקם פחות. תגלית השנה. מתגלית השנה שלנו? בחול. פלולה! די-ג'יי פלולה, די-ג'יי פלולה. יא, טי.ג'יי פלולה. אם אתם לא מכירים את פלולה, אתם חייבים להיכנס. יא, תסגות, יא, יא. חייבים להיכנס ולראות אותו ביוטיוב. יש לו ערוץ נורא נורא מצחיק, הוא איש... הוא גרמני, הוא עושה מוזיקה, הוא עושה פרצופים נורא מצחיקים. הוא בכללית איש נורא נורא מצחיק. נורא מצחיק. ויש לו סדרה שנקראת אוטוטיון, שהוא נוסע ברכב יחד עם כל מיני אורחים. עם יוטיוברים אחרים אחרים. ועושים גרסאות כיסוי הזויות לחלוטין לכל מיני שירים. נורא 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 מצחיק. אין לו המון סאבים, יש לו 400-500 אלף סאבים, שבמונחים של חול זה נחשב פחות מהסאבים שלנו לצורך העניין, אבל הוא בדרך הנכונה לגמרי, והוא קיבל עכשיו חתם יותר נכון על חוזה עם סוכנות שחקנים מאוד מובילה בארצות הברית. יפה, והוא עושה גם לוח שנה עם תמונות מביכות שלו עם כל מיני כלבים, זה נורא נורא מצחיק. אנחנו קונים. ולקינוח, אתם בחרתם את סדרת הטלוויזיה הטובה ביותר של השנה בקטגוריה פתוחה שאנחנו לא הצבענו אליה פעם. הבחירות שלכם היו סופר מגוונות, מהארץ ומחול ישנות וחדשות, לגיקים יותר ולגיקים פחות. בין המועמדים המובילים יכולתם למצוא את פמילי גיא, דפלש, החץ ודוקטור הו. וגם סדרות מועמדים המהלכים, בוב ספוג, משחקי הכס ושובר שורות. אבל שתי הסדרות שגרפו את המספר הרב ביותר של הקולות הן... מחול, סאוט פארק. ומהארץ, השכונה. שכונה זו ההפתעה הגדולה של השנה, אני חייבת להודות. השכונה? הייתי בטוחה שהיו כל מיני שמות כמו גליס, והיחידה, וזגורי אימפריה, הרבה מאוד הפקות מקור רואים שאתם צופים בהוט, שיש רוב לצופי הוט לפחות מהבחינה הזאת. אבל השכונה מסתבר. בקשר לסאוף פארק, אני לא מופתע, סאוף פארק פשוט תותחים וממשיכים כבר. איזה עונה זאת? אלוהים אדירים? אני לא יודע. 19? אני לא יודע, לא רוצה סתם עם כל מספר, אבל משהו כזה, כל כך הרבה שנים הם עושים את זה, ונראה כאילו שהם רק משתפרים מפעם לפעם, באמת כל הכבוד להם, וגם המשחק היה נהדר, שאני מתייחס אליו כמין סרט של סאוף פארק. טוב, סאוף פארק... במקום השני אגב היה פמילי גיא. גם, לא מפתיע, גם כן מצוינים, טובים מאוד. אתה יודע מי היה המקום השלישי? לא. מכל מה שאמרתי, כל השמות שאמרתי, זה היו השמות המובילים, נחש, ניחוש. The Voice, לא, סתם, אני לא יודע. החץ. בוב ספוג. בוב ספוג? בוב ספוג סדרה גאונית, ואם יש מישהו שיגיד משהו רע נגד בוב ספוג, הוא יצטרך להתמודד איתי. בוב ספוג! כן, כן! סופר ספיישל! רגע לפני סיום רצינו לומר תודה לאלפי הצופים והצופות שתוכלו לענות ולהצביע לבחירת הקהל לטסט. תודה רבה, אתם מקסימים. עזבי מקסימים, הבטחת להם פרסים, לא? הנה עשרת הזוכים בחולצות מתנת טופ גיק. אריאל ברדיצ'בסקי. בנהל סעדה. עומרי פינס. אלון אופק. ריב חורי. יוסי עטיה. נטע שצברג. שיר איתך. רועי הן נוימן. גיא דומברבורג. דומברבורג. כל
הזוכים מוזמנים לכתוב לנו בפרטי או למייל info@tobgeek.co.il ולציין כתובת מלאה כולל מיקוד וטלפון ליצירת קשר. זהו, תם ונשלם, מקווים שנהנתם. מאחלים לכם ולמשפחתכם שנה אזרחית טובה מאושרת ולאה בבשורות טובות. ובאהבה גיקית, תודה על התמיכה, לא היינו יכולים לעשות את זה בלעדיכם. ששנת 2015 תהיה שנה גיקית במיוחד. שנה טובה! ביי ביי! ביי ביי!